גברתי היושבת-ראש, חברי חברי הכנסת, הצעת החוק הזו, אם היא תעבור כאן היום, נותנת הכשר לחיסול פוליטי. אין לי דרך אחרת להגדיר את זה, מקבעת בחקיקה אפשרות להעיף מהכנסת את חברי הכנסת הערבים. הרי החוק הזה מיועד נגדם, בואו לא נייפה את זה. זה חוק שמבקש להדיר מהשיח מגוון של דעות, ועומד כאן יושב ראש ועדת החוקה ומדבר על דמוקרטיה במיטבה. איזה דמוקרטיה, חבר הכנסת סלומינסקי? אתה מידרדר לדמוקרטיה של ארדואן, זה מה שאתה מביא לנו כאן. אז עכשיו אתה עושה חיסול פוליטי, וקודם עמד כאן חבר הכנסת דיכטר לשעבר ראש השב"כ והילך אימים על חיסולים מסוג אחר, והכנסת הזו השתגעה. חברי חברי הכנסת, אתם רוצים להפוך את הכנסת הזו לגוף חוקר, לתובע, לשופט, למוציא לפועל. אדוני יושב ראש הישיבה, חבר הכנסת אורן חזן ממשיך, אני מבקשת לדבר באופן רצוף בלי שיהיה לי אותו קבוע באוזן שמאל. אי אפשר כבר. חבר הכנסת אורן חזן. חברי חברי הכנסת, הכנסת הזו כבר חוקקה הרבה חוקים מביכים. אמרתי אורן חזן, לא צריך להמשיך. הכנסת הזו כבר חוקקה הרבה חוקים מביכים שמכתימים את ספר החוקים הישראלי. בהתאם לסיכום, זה נכון, אני מוסיף לך דקה, חברת הכנסת זהבה גלאון, כל האופוזיציה תדבר 4 דקות, הקואליציה 3 דקות, מאחר וזה דיון משולב. אדוני היושב-ראש, הכנסת הזו כבר חוקקה שורה של חוקים שמכתימים, מבזים את ספר החוקים הישראלי. החוק הזה, מעבר לזה שהוא פוגע בחופש הביטוי, מציב 3 עילות אידיאולוגיות, הדגש הוא על אידיאולוגיות, שבגינן אפשר להעיף חברי כנסת מהכנסת, פוגע בזכות הבסיסית לבחור ולהיבחר, פוגע פגיעה הרסנית בחופש הביטוי, מוציא מהשיח מגוון של דעות. אני שואלת, חברי חברי הכנסת, איזה ערך משפטי יש להחלטה שהיא צפויה מראש על בסיס עילות אידיאולוגיות? הרי יש במדינת ישראל בית משפט, יש חקירה פלילית, יש חבר כנסת שעבר על החוק, תעמידו אותו לדין, תיתנו לו להוציא את יומו בבית המשפט, תיתנו לו אפשרות לערער. אתם באים עכשיו להפוך את חברי הכנסת למי שמוציא לפועל, התליין שמחליט מי מתאים לו מבחינה אידיאולוגית ומי לא מתאים לו. אני רוצה להזכיר את העילות שבגינן אפשר להעיף מהכנסת חברי כנסת, להשעות אותם מתפקידם: 1. שלילת קיומה של ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, הסתה לגזענות, תמיכה במאבק מזוין נגד מדינת ישראל. מה הדבר המדהים? שדי בהתבטאות של חבר כנסת, התבטאות, כדי שהעילות האידיאולוגיות האלה יחולו עליו. תראו, אני שמעתי את יושב ראש הכנסת, גם בדיון בוועדת החוקה אצל חבר הכנסת סלומינסקי, שמעתי את חבר הכנסת סלומינסקי עומד כאן על הדוכן. הגיע הזמן פשוט להסיר את הצלופן הוורדרד והשקרי הזה שעוטף את הצעת החוק המחפירה הזאת, ולא להעיז לעמוד כאן על הדוכן ולדבר נשגבות רטוריקה על דמוקרטיה נשגבת, כשהמטרה שלכם, בואו נקרא לזה שוב, חיסול פוליטי, להעיף את חברי הכנסת הערבים מהכנסת.